מצטער, שמענו אותך. מה את בכלל יודעת על טייפקאסט? התפקיד האחרון שאת קיבלת היה נר חמישי בחנוכה. אני יודעת שיש פה שחקנית מקצועית, ואף במים מלונדון לא יעדיף את זה מאשר את זה. בנות, אני מתחננת קצת יותר בשקט. את שמעת שהגיע לעיר במים מהוליווד? הוא מחפש איזה מחזמר ישראלי, ואני הולכת לדאוג שהוא ייקח אותי בתור השחקנית הראשית שלו. הוא לא במים, הוא בכלל פרופסור. יש שחקנית אחת בעיר הזאת, שמעת אותי? תגידי, מתי הפרופסור הזה חוזר לספרייה? מה, ואת פשוט מתכוונת לחכות לו כאן כל היום? כשאני רוצה משהו, אני משיגה אותו. אז גם אני אחכה לו כאן. אה, כן? אה, כן. יפה. הישארי. עוד אסביעך כף נחת. עוד אפריחך גם אפריחך מכאן. ספחת. ספחת מי? ספחת מי? נשיא מפלצת ממולחת. לומר זאת עוד פעם. ספחת. מה אש? ספחת אמתי. זו לא עברית? אש וגוברית! איך זה הספקת, גברתי נופרית? כל כך מהר עברית ללמוד? איך באולפן פשוט מאוד? אולפן שלמה? כן, כל האלף לומדות פה בשיעורי ערב. אומרים זאת להעיר כדאי לך שיש פה רק שיעורי לילה. ואת אני רואה מהארט, להירשם אבל החארט. שעיר רגליים חיש הצידה. הצרור שומעים. מהפירמידה. איזו קומה. וכמה פוך. ממש אימה השם מתח בסלט הדבש בנוק פצוף ואיזה ראש קרפלט ואיזה גוף שפוף פרצוף מלוח אף כפוף תנו לי שוף רוח אוף שימעין הגברת כל פסוק שלך נדמה אם זה נאה לך שגם בתוך ארמון המלך לשון חורצים כמו בשוק כך בדיוק הוא לכבודך בציפורניי האדומות את זאת תרשום על פרצופך כתוב בכתב החרטומות גם לי חי כל שרים וסגל עוד יש ציפורן יד ברגל אה לאט לך בלי רגליים לא דווקא אם עם כל השתיים אני אפרוץ כנהר שחור אך לא ירדה ניסו בחור בצל קצוץ קליפה מובהקת חוץ חש חמוץ דבלה נדבקת איזה הילוך איזו קומה וכמה פוך ממש שימה ואיזה ראש קרבלת ואיזה גוף שפוך פרצוף מלוח אף כפוך תנו לי שף רוח אוף נפל שמשון בידי לילה אבל לא לך היא המלך כי אין מפלצת שתדמה לך ואת הולך כדחלילה אם מדברים על דחלילים שיש להם צורת מקל כדאי לך אם תקשיבי לי, פשוט בראי להסתכל. עוד יש הבדל גדול בינתיים, ביני ובין תנין מצרים. ראיתי תנינים בנילוס, והם יפים ממך אפילוס. איני רוצה לקרוא שמות, אך יש חיה כזאת בהמות. ישפוט המלך כאן בין שתינו. לילית. הרת משה רבינו. איזה הילוך. איזו קמה. וכמה פוך. ממש אינה. גוף שפוף פרצוף מלוח אף כפוף תנו לי שוף רוח אוף תהיות פה אם אתם לא יודעים איך להתנהג בספרייה תצאו החוצה ספחת מה קרה? למה היא כועסת כל כך? זה שום דבר, אין מה להתרגש. אם את שואלת אותי, זה הקסם הישראלי. לפני שבוע הייתי במילואים, איזה שקט, איזה סלווה. אני מגיע למקום שצריך להיות הכי הרבה שקט, ספרייה, קצת תרבות, איזה רעש, איף.